מנוחס דף חוף ד', אנחנו מתחילים בסוף העמוד הקודם. כיסה לי רב כהנא, כאשר רב כהנא עלה לארץ ישראל, השכיחינו לבני רב חייה, דייתוה וכואמרה. יסרון, היינו מנחת יסרון, שחילקו, חילק אותו לשני חלקים, והניחו בביסה, ביסה זה הקערה שבה מניחים את המנחה. שני החצאים לא נוגעים אחד בשני. ונגע טבול יום, טבול יום זה אדם שטמא טומאה קלה. ברגע שיריב עליו השמש הוא טהור לגמרי. נגע טבול יום באחד מהם. מהו? האם נאמר קיטנן, מה שלמדנו במשנה בחגיגה. כלי מצרף מה שבתוכו לקודש, כיוון שהם בכלי אחד הם מצטרפים. שאם נגע טבול יום באחד הוא מטמא גם את השני, הנה מלך דנגע בעדודה. שהם נוגעים אחד בשני. אבל איך דלו נגע בעדודה לא? ודין מלא שנה. אמר לו איהו. עונה להם רב כהנא, מתנן כלי מחבר, שאז היה משמע שהוא מחבר את השניים שהם כבר נוגעים, לא כך כתוב, כלי מצרף תנן, כל דו, כל צירוף, למרות שהם לא נוגעים אחד בשני, אם טבול יום נוגע באחד, הכלי מצרף אותם וגם השני תמיד. או שיט אחד לביניהם מהו, הוא לקח עוד חצי סרון נוסף, שהוא לא קשור למנחה פה, ושם אותו ביניהם, ועכשיו טבול יום נגע בו באמצעי, האם הוא מטמא את הכל? אמר לו, צריך לכלי, כלי מצרפו. אבל החצי סרון הזה שהוא לא קשור למנחה, אין צריך לכלי, אין כלי מצרפו. שאלה הבאה, הושיט טבול יום את אצבעו ביניהם באוויר. מהו? האם נאמר שכיוון שהכלי מצרף אותם, אז הם כאילו מחוברים, אז כאילו נגע בהם? אמר לו, אין לך דבר שמטמא מאווירו, אלא כלי חרס בלבד. עד כאן רב כהנא פשט להם את הספקות שלהם. עכשיו הדר איהו בא רב כהנא ובא עם עיניו, שאל אותם שאלה. מהו לקמוץ מזה על זה? אתה אומר שהכלי מצרף את שני החצאים. הוא יכול לקחת קומץ מאחד מהם וזה יחשב שהוא קמץ מכל המנחה? או שהוא צריך לחבר אותה? מה השאלה? צירוף דאורייתא? הדין הזה שכלי מצרף זה דין דאורייתא שלמד מהפסוק כף אחת עשרה זהב מלא קטורת. היינו שכל מה שבכף זה אחת ולכן אם הוא קומץ מחצי אחד הוא קמץ מכל המנחה. או שזה רק דין דרבנן. אז אם כן זה דין לחומרה זה לא דין לכולה. אמרו לו זו לא שמענו. כיוצא בו שמענו דתנן. שתי מנחות שלא נקמצו. זה המשנה שלנו. ונתערבו זו בזו. אם יכול לקמוץ מזו בפני עצמה ומזו בפני עצמה כשרות. ואם לאו פסולות. שואלים בני רב חייא. כי יכול לקמוץ מי הכשרות? לכאורה, מה מדובר פה? שהמנחה, שני המנחות נתערבו. ובקצוות נשאר קומץ פה של המנחה הראשונה. וכמות של קומץ פה של המנחה השנייה. והן לא נוגעות. כיוון שהתערובת מפרידה. בכל אופן מה כתוב? אמי, הח דמערב, הוא לא נגע. כשהוא לוקח קומץ ממה שלא יתערב, זה לא נוגע בחלק המעורב. רואים שהכלי מצרף את הכל לקומץ, היינו שמצרף דאורייתא. אמר רוב, זה לא ראיה. דילמה בגושין המחולקים העשויים כמסרק. היינו, ששני הקצוות של המנחה, שכל זה קצה של מנחה א' וזה קצה של מנחה ב', הם מחוברים אל התערובת. רק הם מחוברים כמו הראשים של המסרק, שהשיניים ביניהם מעורבים. אז אם כן, כשהוא לוקח קומץ מהמקום הוודאי שזה המנחה הזאת, זה מקום מחובר לכל שאר התערובת. זה לא נפרד. אז אין ראיה. מהי הווה הלא אומר, רובת תושמה, דתניה. והרים ממנו, אומרת הברייתא מן המחובר, מה היא לומדת? שלא יביא יסרון בשני כלים ויקמוץ. מדייק רובה, בכלי אחד דומיה דשני כלים, שהם נפרדים אחד מהשני. כן קאמיץ. אז גם על זה אמר לו אביי, דילמה לא. מה הכוונה שני כלים? שני כלים יחדמה, כגון קפיזה בקבה. היינו, שיש כלי אחד גדול, ויש בתוכו עוד כלי פנימי. שהשוליים של הכלי הפנימי מגיעים לאותו גובה של הכלי החיצוני. שאז אני אומר, חצי סרון באמצע, חצי סרון בחצי החיצון.
למרות שלמעלה הם יגעו אחד בשני במקום של הגודש. המקום של הגודש זה לא תוך הכלי. אז לכן זה שני כלים. זה שני חצאים. דאף על גב דערי ומעילוי במקום הגודש, כיוון דמיפסק מחיסטה דקפיזם איתתה. או, אז זה פסול. אבל הכלי אחד דומי דבית כלים יחדמה, כגון הרבת תרנגולים. שיש כלי גדול שבמרכז שלו יש עוד חקיקה לכלי יותר קטן. לכלי יותר פנימי. ובפנים, בפנימי הוא שם חצי עשרון, ובהיקף מסביב עוד חצי עשרון. אבל כשהם מתערבים ביחד זה בתוך גובה הכלי. ואף אגב דה מפסקן מחיץ תהון הגיע. לכן זה מצטרף, כיוון שהם נוגעים אחד בשני. אבל האוכל דה לא נגיע כלל, זה נשאר לך ספקטי, בואי לך. בואי רבי ירמיה. צירוף כלי וחיבור מים, מהו? יש לנו שני חצאי יסרון שלא נוגעים אחד בשני, אבל יש שניהם באותו כלי, הכלי מצרף אותם. ואחד מהחצאים האלה הוא מחובר על ידי מים לעוד חצי יסרון שבחוץ. עכשיו נוגע מישהו תמה, נוגע תבוליו בחצי יסרון שבכלי. האם נאמר יש פה צירוף כלי? וגם החצי השני תמה, וממילא הוא גם מתמה את החצי שבחוץ שמחובר לו. קיטנן כלי מצרף מה שבתוכו לקודש אין למי לדגבוי, אבל דברוי לא, הודיל מכיוון דמחבר מחבר. ואם תמצא לומר כיוון דמחבר מחבר, מה הדין הפוך? חיבור מים וצירוף כלי. מישהו יגע בחצי שבחוץ, שהוא מחובר על ידי מים לחצי אחד שבפנים. האם זה יתמה גם את החצי השני על ידי צירוף כלי? ונגע תוליו מבחוץ מהו? קיטנן כלי מצרף אני מלידי נגע מגבוי, אבל מברוי לא, דילמה לא שנה? תיקו. בואי רובן. יסרון שחילקו. חילק אותו. זה היה בחוץ. ונטמע אחד מהם. אחד מהם קיבל תומה. אחרי שהוא קיבל תומה, הניחו בביסה. הניח את שני החצאים בכלי אחד. והם לא נוגעים כמובן אחד בשני. פה בוודאי אנחנו לא אומרים שכיוון שהם בכלי אחד גם השני נטמא. לא. כל מה שאמרנו שהשני נטמא, היינו כששניהם בכלי אחד, ובא תוליום ונוגע באחד, אני אומר זה כאילו נגע בשני. אבל ככה ודאי שרק החצי הראשון טמא והשני נשאר טהור. מה קרה עכשיו? שואל רובה, וחזר תוליום ונגע באותו טמא. אם עכשיו התבוליום היה נוגע בחצי הזה לפני שהוא נטמע, אז בוודאי אני אומר, הכלי מצרף, וכמו שזה נטמע, גם השני נטמע. אבל פה, שהוא נוגע בדבר שהוא כבר טמע, מה הדין? מי אמרין אין סבע לא טומע או לא? האם נגיד, תראה, התבוליום נוגע בחצי? זה כאילו נוגע בהכל, הכל נטמע. או שנגיד לא. התבוליום שנוגע בחצי שהוא כבר טמע, הוא סבע מטומע. הוא לא מקבל עוד שם תומה ביחס לזה שהוא יתמה את חברו שנמצא איתו בכלי. אז הוא שבע כבר תומה. כך מסתפק רובה. אמר לו אביי, ומי אמרינן סבא ליתומה? או אין סברה כזאת? בואו נביא לך משנה ואותנה. לפני המשנה הזאת רק נקדים. שיש מושג שנקרא מדרס הזב. אם הזב יושב על איזה מזרון, על איזה דבר שאמור להיות מושב הזב, אפילו 10 מצאות זו על גב זו, הכל תמה בתומת מדרס הזב. זה תומת אב, זה תומה חמורה. ויש תומה שנקראת מגע מדרס. דבר שנגע במדרס הזב, אז הוא נהיה ראשון לתומה, הוא יכול לתמות אויכלין ומשקין. אז אומרת המשנה, סדין תמה מדרס. ועשהו וילון, הוא החליט יום אחד שהסדין הזה כבר לא ישמש לי ישיבה, הוא ישמש לי וילון. הוא גם עשה בו, תוספות מדגישים, עשה בו איזה שינוי מעשה. הוא ביטל ממנו את השם של מדרס. אז גם התומת מדרס הזהב פקעה ממנו. ולכן כתוב טהור מן המדרס. אבל, תמה מגע מדרס. מה הכוונה? אתה לא יכול להגיד שהוא טהור לגמרי. כי סוף כל סוף הוא נגע במדרס. כי הוא הרי נגע בעצמו כשהוא היה מדרס. אז לפחות נשארת עליו תומה של דבר שנגע במדרס. ככה אומרים, ככה אומר תנא קמא. אמר רבי יוסי, באיזה מדרס נגע זה?
זה הרי לא נגע בשום דבר. לכן אומר רבי יוסי הוא טהור לגמרי. אלא אם כן. אלא שאם נגע בו הזהב, הגמרא מבינה מתי הוא נגע בו. אחרי שהוא כבר היה תמם מדרס, תמם מגע הזהב. מברר את הגמרא כי נגע בו הזהב, מי התמה? ואפילו לבסוף, למה ואמה אלי מסווה עלי תומה? כיוון שזה כבר תמם מדרס, מה יוסיף התומה שנוגע פה הזהב? רוצה להוכיח מפה הבעיה, שלא אומרים סבא תומה. אמר לו, עונה לו רובה, וממה ידעים שאם נגע בו הזהב לבטר מדרס? דיל מקמי מדרס. אולי מדובר שהזהב נגע בו, ורק אחר כך הוא נהיה מדרס הזהב. שאז מה? דאבי בהתחלה, זה היה תומה חמורה שחלה על תומה קלה. בהתחלה שהזהב נגע זה רק תומה קלה. אחר כך שהוא ישב על זה וזה נהיה מדרס, זה נהיה תומה חמורה. אבל לא אחרי, דידי וידי תומה קלה. אז נגיד בהחלט סבא לי תומה, ולא נגיד שזה נטמע שוב פעם בשביל לתמות את חברו. אלא אומר אביי, נוכיח את זה מהסייף. מודה רב יוסי בשני סדינים המקופלים, ומונחים זה על זה, וישב זב עליהם שהעליון תמי מדרס. למה? העליון לא ממש היה מעל התחתון, היה קצת מעליו באוויר. ברגע שהזב התיישב על העליון, הוא תימא אותו כמדרס הזב. באותו רגע העליון צנח ונגע בתחתון. אז הוא נתן לו גם מגע. וגם באותו רגע, הרי הזב מתיישב על הכל, הוא גם נהיה מדרס הזב. והתחתון תמי גם מדרס וגם מגע מדרס. פה רבי יוסי מודה. והמיים, לי מסווה לי תומה. עונה גמרא זה לא דומה. התם בבת אחת שחלו שני התומות, אז שניהם חלים ביחד, גם החמורה וגם הקלה. אבל לא אחרי, בו זה אחר זה, זה כבר תמי. עכשיו יבוא עוד פעם טבול יום והיגע בזה? בוודאי, יכול להיות שנאמר, סווה לי תומה. עומר עובד, עיסרון שחילקו ועבד אחד מהם. חילק אותו לשני חצאים, חצי אחד נאבד. ומה הדין? ימלא מביתו, אז הוא באמת עשה ככה. והפריש אחר תחתיו, היינו חצי אחר במקומו. ופתאום אחר כך מה קרה ונמצא הראשון, והרי שלושתן, שלושת החצאים מונחים בביסה. זה ודאי שעיסרון לא, שמנחה לא יכולה לבוא עיסרון וחצי. זה רק עיסרון. אז רק שני חצאים מתוך זה, הם המנחה. מי הוא? החצי שלא נאבד הוא עיקר המנחה. החצי שעבד יכול להצטרף עם המקורי, וגם החצי המופרש יכול להצטרף עם המקורי. עכשיו, מה קרה? נטמע אבוד. אבוד וראשון מצטרפים. אבל מופרש אין מצטרף, כי הוא אין קשר בינו לבין האבוד. נטמע מופרש, מופרש וראשון מצטרפים. יכולים להיות יחידה אחת, אבל אבוד אין מצטרף. נטמע ראשון, זה שלא נאבד אף פעם, שניהם מצטרפים, כמה שאתה לא יודע מי משניהם מצטרף איתו, שניהם יכולים, אז הכל תמה. אביי אמר, אפילו נטמע אחד מהם, נמה, שניהם מצטרפים, הייתה הם כולו בני ביקטה דעדודנינו. ביקטה אומר רשי, זה בית אקטה, בית צר. כולם באותו מקום מצטופפים, יש להם שייכות אחת לשנייה. וכן לעניין קמיצה, קמץ מן האבוד שירה וראשון נאכלים, אבל מופרש אינו נאכל, הוא לא חלק מהמנחה פה. קמץ מן המופרש שירה וראשון נאכלים, אבוד אינו נאכל. קמץ מן ראשון, אז כיוון שזה בעצם מצרף איתו עוד חצי, ואנחנו לא יודעים מי מביניהם, אז שניהם אינם נאכלים. אביי אמר, אפילו קמץ מאחד מהם שניהם אינם נאכלים, הייתה הם יקולו נם מבני ביקטה דדודנים. מתקיף לרב פופה. ושירה עם דידי של אותו חצי בעצמו, שממנו הוא קמץ את הקומץ, מי הנאכלים? למה? הוי כדנקה לקומץ, זה לא קרי. מה פירוש? הרי הוא לקח את הקומץ, בוא נגיד מהראשון. על מה זה בעצם חל? על שלושה חצאים. אז כל שליש קומץ בעצם אמור לחול על שליש אחר של חצי עיסרון. והרי יש פה חצי עיסרון אחד, שהוא לא חלק מן המנחה. אז יש פה שליש קומץ, שאמור לחול עליו, שהוא לא מן המנחה. למה הגמרא אומרת דנקה ולא שליש? אז יש כאלה באמת גורסים שליש, אבל רש"י מבאר שהכוונה, כי כיוון שסוף סוף החצי הזה, השליש הזה נחלק בין שניהם, אז יש פה דנקה.
מתקיף לא רבי צריך ברי לרב משער שיהיה בקומץ גופי חיקרי, אוי כטיל תחולין, שליש ממנו חולין. רב אשי אמר, הוא לא מסכים עם שתי הקושיות האחרונות. קומץ ודאטה דקוהנטה על ימילתה, וכהן כי קמיץ בוודאי רק על היסרון כסקו קמיץ, הוא לא חשב שהוא קומץ על שלושה חצאים? הוא יודע שרק שניים מהם מצטרפים למנחה אחת. לכן, ממה נפשך, הקומץ הזה הוא ודאי קשר, והוא ודאי מתיר את השיריים שלו בעצמו באכילה. עד כאן דף חוב דלת.